שלום ילדים, היום אנחנו נלמד איך ליצור חידון בקהוט. כדי להתחיל נפתח את האינטרנט ונכתוב בתיבת החיפוש כאן קהוט ונלחץ על Enter. קיבלנו רשימת תוצאות, אנחנו נלחץ על התוצאה הזו. הגענו לאתר קהוט. באתר קהוט אנחנו נלחץ פה על כניסה, ובתיבה הראשונה נכתוב את שם המשתמש, וכאן את הסיסמה, ונלחץ על כניסה. נכנסנו לאתר קהוט. עכשיו אנחנו צריכים לבחור מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים ליצור חידון חדש, הוא מופיע פה בסימן השאלה. נלחץ על החידון החדש וניתן לו שם. למשל נקרא לו לחיות יחד בחדר. כל זוג ילדים יבחר שם אחר כדי שלא יהיו לנו הרבה מאוד חידונים עם אותו שם. ונלחץ על התחלה, וכעת אנחנו צריכים לבחור את השאלות שיצרנו. כאן בתיבה הארוכה הזו אנחנו נכתוב את השאלה שלנו, למשל כששייכים לקבוצה מרגישים. מה מרגישים? נכתוב פה תשובה אחת, רצויים, מיותרים, עם תחושה מיוחדת, או אולי מרגישים בודדים. התשובה הנכונה כמובן היא כששייכים לקבוצה מרגישים רצויים, ולכן אנחנו נסמן פה שזו התשובה הנכונה. כעת אנחנו נוסיף תמונה לשאלה הזו. אנחנו נלחץ על בחר קובץ, ובמקום ששמרנו במחשב את התמונה אנחנו נלחץ על התיקייה ונוסיף את התמונה של הקבוצה. וזהו, סיימנו ליצור שאלה. כדי להוסיף שאלה נוספת נלחץ פה על הכפתור השני להוספת שאלה, ושוב אנחנו מתחילים את אותו תהליך מההתחלה. אנחנו כותבים את השאלה, למשל מהי הזכות לשוויון. אנחנו נכתוב פה 4 תשובות אפשריות, 1 נכונה ו3 לא נכונות. למשל לכולם מגיעות זכויות שוות. כאן אנחנו נכתוב אין זכויות לאף אחד. כאן אנחנו נכתוב לבנים מגיעות זכויות רבות יותר. וכאן אנחנו נכתוב לבנות מגיעות זכויות שוות יותר. כמובן שהתשובה היא שלכולם מגיעות זכויות שוות. אנחנו נלחץ על התשובה הזו ונוסיף קובץ על ידי לחיצה על בחר קובץ. שוב בתיקייה ששמרנו את התמונות נבחר את התמונה המתאימה ונלחץ על השפה ומופיעה לי פה התמונה. וכך אנחנו נמשיך להוסיף שאלות עד שנסיים להוסיף את כל השאלות שלנו, ובסוף נלחץ פה על הכפתור הירוק שהוא בעצם תפקידו לשמור את החידון שלי, ולהמשיך אולי ליצור חידון חדש. לפני שאנחנו מסיימים יש רק דבר אחד שאנחנו חייבים להגדיר, וזה לבחור את השפה. אנחנו כותבים בשפה העברית, אז אנחנו נחפש פה
איפה כתוב עברית? הנה, מצאנו פה, נלחץ על עברית, ואנחנו נלחץ פה כדי לבחור את האפשרות לא הראשונה, השנייה, ונלחץ שוב על הכפתור לשמירת החידון. ושוב, וסיימנו. אם אני אחזור כרגע לכאן, אני אראה את החידון שיצרתי. מאחר שכולכם כותבים באותו מקום את החידונים, כל החידונים שלכם יופיעו כאן, חידון מתחת לחידון, ונוכל לשחק בהם כשתסיימו ליצור את החידונים שלכם. אז שיהיה לכם בהצלחה וניפגש בסרטון הבא. להתראות.